היי לכולם! היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להכין לכם סרטון שאתם כל כך כל כך אוהבים. האינבוקס שלי באינסטגרם מפוצץ בבקשות לעוגות מוס. אז הנה הגיע עוד סרטון חדש, עוגת מוס פררו מטריפה עם מפל שוקולד מלא אגוזים. היא מלא. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, תמשיכו לצפות בסרטון. לתחתית העוגה נמיס במיקרוגל 100 גרם שוקולד חלב, 20 גרם חמאה וכף מחית אגוזי לוז ונערבב לאיחוד. נוסיף 100 גרם פייטה, שזה ופל מקורמל, או קורנפלקס שבור גס, נערבב לאיחוד ונשטח בתבנית בקוטר 18 סנטימטר. נכניס למקפיא ונעבור להכנת המוס. בקערה נשרה 8 גרם ג'לטין עם רבע כוס מים כ-10 דקות. בקערה גדולה נמיס 150 גרם שוקולד חלב, 100 גרם מריר עם 150 מיל שמנת מתוקה בערך דקה במיקרו ונערבב לאיחוד. נוסיף 2 כפות מחית אגוזי לוז. נמיס את הג'לטין 10 שניות במיקרו ונוסיף לתערובת. בינתיים בקערת המיקסר נקציף 750 מיל שמנת מתוקה למרקם יוגורט. נוסיף את תערובת השוקולד השמנת ונערבב בתנועות קיפול עד לאיחוד. נמזוג את המוס מעל התחתית וננעץ במרכז כוס צרה וארוכה. נוסיף למוס כדורי פררו רושה ונכניס למקפיא לפחות ל-7 שעות. להכנת הציפוי 150 גרם שוקולד חלב, 100 מיל שמנת, המסה של דקה במיקרו ונוסיף חצי כוס אגוזי ברס. לאחר לילה במקפיא נמזוג לכוס מים רותחים ונחלץ בקלות. נניח מגבת חמה מסביב לרינג ונחלץ את העוגה. אפשר היה גם להשתמש בשקף. המתכון המלא והמפורט נמצא בתיבת המידע. נמזוג מעל העוגה את הגנש וניצור טפטופים. נמזוג את שאר הגנש במרכז. ניקח כדורי פררו רושה ונצבע עם אבקת צבע זהב אכילה. נניח את הכדורים המהממים מסביב לעוגה. וטדאם! ביקשתם? קיבלתם. עוגת פררו מטריפה. אין, תודו שזה מהפנט. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מתכון הייתם רוצים שאני אכין כאן בסרטון הבא. אז כמובן שעוברים למבחן הטעימה.